יום שישי אחר הצהריים אני יושב עם אורי בר-לב ועם פנחס, ואני מסביר לפנחס ככה, להגיע לכפר דרום לא תצליח. אבל בואו נסדר ככה שאתה תתחיל בנתיבות, תחסם איפשהו, כפר מימון זה גם אירוע יפה. מי יזכור שכפר מימון זה לא כפר דרום? מיד עם סיום העצרת בנתיבות, עשרות אלפי אנשים החלו לצעוד לכיוון כפר מימון, מרחק של יותר מ-9 קילומטרים. היעד הסופי של המסע הזה, גוש קטיף. חלק מהמאמץ הגדול נעשה ממש ברגעים אלה, בכל רחבי הארץ. וממש ברגעים האלה רבבות נוהרים לכיוון גוש קטיף. ולכן אני כעת מבקש מיושב ראש מועצת ישע, בנצי ליברמן, להביא את הצד השני של המטבע. אנחנו פה בתוך הבועה שלנו, אבל קוראים עוד דברים מדהימים בכל רחבי הארץ. בבקשה, בנצי. מדובר נכון לעכשיו, אנחנו התחלנו את הפעולה ב-5 אחרי הצהריים. ממשיכים לזרום מכוניות מכל סוג ומין שהוא בהיקפים אדירים, ונכון ללפני כשעה לערך מדובר על 10,000 אנשים. במרחק של קילומטר בלבד מכפר מימון, הצועדים נחסמו על ידי כוחות משטרה וצהל, שביקשו למנוע מהם להגיע ליעד הסופי של המסע הזה, גוש קטיף. כפר מימון, אני לוקח אותו כאירוע מאוד משמעותי, זה למעשה הפעם הראשונה שאמרו, אנחנו מארגנים עכשיו מסה, ההיגיון המבצעי הוא היגיון מאוד ברור, מסה של אנשים, ואנחנו מתקדמים לרצועת עזה, ועכשיו בואו תראו לנו איך אתם, איך עוצרים את זה. אני רוצה מילה שלי. אני רוצה מילה שלך, שהיא אומרת שאנחנו יושבים ומדברים, ואף אחד לא משחק אחרי גבי. אחרי שעה ארוכה של דיונים, ראשי מועצת ישע הצליחו לשכנע את צמרת המשטרה, לאפשר להם להמשיך לצעוד עד לכפר מימון. בסופו של דבר, יותר מ-30,000 צועדים הצליחו להגיע לעיר האוהלים בכפר מימון, אבל במשטרה ובצבא נחושים למנוע מהם להגיע ליעד הסופי של המסע. יש כאן איזו דינמיקה שכל מי שמשתתף בפעילות חוץ פרלמנטרית, שמחאה פוליטית חוץ פרלמנטרית, מבין שיש כאן דינמיקה ש... כמעט אי אפשר לשלוט בה. עכשיו, כשרואים את הצילומים האלה שמנחישים את המצור שהטילה המשטרה על כפר מימון עם אלפי המפגינים שבתוכו, עכשיו טוענים במשטרה, זה היה אחד היעדים שאליו רצינו להגיע, שכולם יהיו סגורים במקום אחד, וכך נוכל לשלוט עליהם הכי טוב שאפשר. כל ניסיון לצאת מכפר מימון ייתקל בהתנגדות של המשטרה. וכדי לממש את ההחלטה הזאת, מפזרת המשטרה כוחות שמונים כ-17,000 שוטרים וחיילים סביב כפר מימון. אני הייתי שם והייתי בטוחה שזה... מישהו פה יסתער, אם השורות הראשונות לא, אז אלה שיבואו מאחורה יתחילו לדחוף, וזה היה כמו ב... אפילו בהופעות, אבל לא. אז הרב וינר אומר, כולם לשבת, וזה עובר ככה, כמו דומינו, וכולם מתיישבים, כמו בדומינו. ומחכים, וההנהגה הולכת לדבר. הצלחנו לייצר קשר בלתי פורמלי עם ראשי המתנחלים, שבה ידענו לשים את, למתוח את גבולות ההתנגדות. גם מפקד המחוז הדרומי ניצב אורי בר-לב יוצא לשטח כדי לחזק את השוטרים שלו. לכולם ברור שהשמש הקופחת, העצבים וחוסר השינה יכולים לגרום לאובדן שליטה. אנחנו סוגרים כאן למעשה את כל האזור. בודדים יוצאים, כפי שאתה רואה בשעה האחריי כל הזמן. תהלוכה לא תצא מכאן. חלק מההבנות היו לדוגמה שאנחנו מייצרים רגע מכונן. לכאורה אפשר לפרוץ את הגדרות האלה. רגע שגם יצא החוץ לתקשורת ושמה, אני חושב, את התמונה האמיתית על המסך, שבאה ואומרת, אוקיי, אנחנו מקבלים את... אנחנו אזרחי מדינת ישראל, אנחנו שומרי חוק. אתה בתוכך הנפת דגל לבן בשלב מסוים, כי אמרת אי אפשר יותר למנוע את זה, אבל לא סיפרת לאותם אנשים שאתה מוביל אותם, תשמע, שהנפת את אותו דגל, ולכן אותם אנשים הלכו אחריך מתוך מחשבה שאחריך הולכים כדי למנוע את ההתנתקות, שאתה כבר לא רוצה למנוע אותה כי אי אפשר למנוע. הכל המהלך בכפר מימון היה כדי למנוע את ההתנתקות, אל תתבלבל לשנייה. כל המהלך.
כל הזמן עשינו ערוכות מצב. כל המהלך בכפר המון, עד הדקה האחרונה, האמנו שהוא יכול לעכב את המאבק על גוש קטיף. מה השלב הבא? אני רואה שאתם עזבתם, למה? חס וחלילה, אנחנו הולכים לדבר עם מפקד המשטרה, מה פתאום עזב? נכון, נכון, שכדי ליצור לחץ פוליטי חזק, החזקנו את הקלפים צמוד לחזה ולא אמרנו לציבור את כל האמת. בעזרת השם בשעה שבע היום נתחיל לצעוד כל רבות האנשים שנמצאים כאן אל אחינו גיבורים שבגוש קטיף. כל צד במפגשים האלה ידע לומר לצד השני בעצם עד איפה הוא מותח את החבל. כאן ראינו דוגמה קטנה על ההתנגדות שצפויה ברגע האמת. קצת צמיגים בוערים, קצת הוצאת אוויר מצמיגים. ושוטר אחד שספג צבע. וזה היה בהסכמה, זה היה בשיחות חשאיות ביני לבין ראשי המתנגדים, כדי להגיע לתוצאה הסופית של הפינוי, שאנשים כבר פרקו חלק מעוצמת ההתנגדות שלהם, ולא להביא את כולה לרגע האחרון. מי שחושב שעל ידי שבירת כנף של מכונית צבאית הוא יעצור את התהליך, טועה טעות מרה. לא בשבירת כנפיים של מכוניות לשבור את העניין. זה לשבור את הלב! את הלב של חיילים! את הלב של ממשלה! את הלב של ראש ממשלה! את הלב של העם! בשיחות שלך, והיו לך הרבה שיחות אישיות איתם עם הנהגת מועצת יש"ע, התחושה שלך הייתה שהם מוכנים ללכת עד איפה? לא גיאוגרפית, אלא עד איפה במאבק. לא, הבנתי. עד המקום של אלימות. כמו במקרה של הרב אבינר, שבא ואמר, אלימות לא תהיה. לא נרים פה יד על שוטר, ובטח לא מעבר לזה. כאן תעצר המחאה. אי האלימות מכל סוג ומין שהוא, הוא למעשה מסד מרכזי בעשייה, בהוויה, ובמחאות, ובעשייה המרכזית שלנו. דבר נוסף, על דעת אמרה דאטרה, היא פגיעה ברכוש. אבי, זכרונו לברכה, עד סוף ימיו, הייתה לו את הרגשה שלא פעלו מספיק כדי למנוע את הגירוש. אחרי ההתנתקות, שאותי חנן פורט, מה עשית לנו? שאותו, ומה אתם עשיתם לי? שאותי, מה עשינו לך? אמרו, אני אגיד לך מה עשיתם לי. תראה, הבנתי שהם יכולים לעצב את הסיפור שיהודי לא עושה מקום בארץ הקודש בלי מאבק. אתה צריך אירוע שייצר ספקטקל ענק. אני אפשרתי את האירוע של כפר רימון. יכולתם להביא 500,000, אבל אתם לא יודעים להביא 500,000. הבאתם 10,000, 20,000. למה אתם לא יודעים להביא 500,000? כי במשך שנים לא יצרתם את הבריתות המתאימות, עם אנשי נתיבות, אופקים, בת ים, אשדוד, חוגן ורד, חרדים, חסידי גור או אחרים שבליבם יכולים להיות איתכם, אבל אתם לא יודעים להניף דגל אחד. ושם הם הפסידו את המאבק הזה? כפר המימון היה כמו אוברטור באופרה. פרק ראשון של מבוא שאומר לך, תבינו, לזה זה הולך, ופה מדובר במערכת שגדולה וחזקה מכם. הם הבטיחו לפתוח את השער, ההבנות שלהם. אם הם לא יפתחו, הם יפתחו, חד משמעית. הנהגה התפרקה בכפר מימון. כן. כן, קודם כל התשובה היא כן. אני בהחלט חושב שבחשבון נפש הם היו זקוקים להנהגה חזקה יותר.